כך נראה החילוץ הדרמטי של המשפחות מקיבוץ בארי לאחר שעות ארוכות בממד, ובזמן שהמחבלים עדיין אורבים בכל פינה. בתיעוד שנחשף כאן בפעם הראשונה נראה צוות אלחנן, הגיבורים שחילצו תחת אש יותר מ-100 מבוגרים, נשים, ילדים ותינוקות מהקיבוץ. במשך 14 שעות וחצי נסו אלחנן קלמנזון, אחיו מנחם ואחיין איתיאל, הלוך וחזור בין בתי הקיבוץ בג'יפ שלקחו, מוציאים את כל מי שאפשר. איש לא ביקש מהם או שלח אותם לעשות זאת, הם הבינו מה קורה ויצאו יחד להציל כמה שיותר נפשות. הם היו מדהימים, הם ממש הרגיעו אותנו, והם ממש דאגו כאילו להעלות את כל הילדים והנשים על הרכב שלהם. היינו משהו כמו, לא יודעת, 15 ילדים אני חושבת, פלוס אמהות. נדחסנו שם כולנו בג'יפ וממש הטיסו אותנו החוצה. מאז אותו יום שחור, המשפחות מקיבוץ בארי שעות בבית מלון בים המלח. אתמול הגיעה משפחת קלמנזון מאותניאל לבקר את הניצולים והניצולות שחילצו, שביקשו לומר להם תודה. כולם היו שם מלבד אלחנן זכרו לברכה, ששילם בחייו על חילוץ הגבורה. באתי אליכם לאוטו, ושהבאתם אותי לאוטו, הכל פרץ לי, כאילו אני איזה 7-8 שעות הייתי במסתור, צעקתם בתוך השיחים, צהל, צהל, תיצאו, יש פה מישהו, יש פה מישהו. אלחנן, אבל... שאלתי אותך מאיזה יחידה, ואמרת לי, אנחנו מילואים ניקים, אתה לא זוכר, לא ידעתי שאתה דתי, חיבקתי אותך. בסדר. אחד אחד הם ניגשים עליהם, מנסים להזכיר להם מאיזה בית הם חילצו והצילו אותם, ומה היה שם ברגעים הדרמטיים. הם הגיעו ב6:30 בערך, דפקו על הדלת, אני לא פותחת. מה הם אמרו? אני לא כל כך זוכרת, אז אמרתי, לא, איך קוראים לך? אז הוא אמר, אלחנן. והיינו נורא נרגשים, ואז הוא אמר, תיקחו כמה דברים, נעליים וכמה דברים שאתם צריכים, ומהר מהר אנחנו פותחת אש. אין לנו מילים, אין מספיק מילים. אנשים שגייסו את עצמם והגיעו ללב התופת. מה זה עושה לך לראות פה את כל האנשים שהבנים שלך הצילו? אני מתרגשת מאוד. אני... חיכינו לראות אותם, לראות אותם פנים בפנים, ו... קודם כל לשמוח איתם שהם נמצאים, ובאמת... וזה מאוד מרגש אותנו, וגם נותן לנו כוח לראות את כל החיים שקיימים. כשמנחם פוגש את הזוג פריקר, הוא מתרגש הדמעות, הוא חילץ אותם ברגע האחרון כשהבית בער, וכשנופר בשבוע 41 להריונה. עכשיו הוא זוכה להחזיק את התינוקת שהציל, כשעוד הייתה בבטן אמה. חשבתי לך, באמת. הם מתיישבים בלובי של המלון, הקיבוצניקים, לצד המתנחלים הדתיים שהצילו אותם ברגעים הנוראים שהפכו אותם למשפחה אחת. מי שהניע את כל תהליך החילוץ זה היו שלושה אנשים שהגיעו בהתנדבות, אף אחד לא קרא להם. הם הגיעו מתוך איזה רצון לשליחות, לעזור. אנחנו רוצים להוציא עכשיו אנשים מתוך השטח. ומה עוד אפשר להגיד חוץ מתודה גדולה? השתתפותנו העמוקה בצערכם על מות אלחנן, ובאמת, בצורה הכי פשוטה, במותו, ציווה לנו את החיים. כשנצטרך לשקם את החברה הישראלית, אנחנו נעשה את זה יחד. למרות שאנחנו באים מכיוונים ומגמות ואמונות שונות, זה לא משנה. אנחנו נעשה את זה יחד. אנשים אחים אנחנו, ואתם הוכחתם את זה טוב מכולם. תודה, תודה, תודה. משהו אחד שחשבתי לעצמי בלב, זה שגם אם ניפול פה שלושתנו, זה עדיין יהיה שווה את זה, ועדיין אני לא אתחרט על מה שקרה, כי הוצאנו ביום הזה הרבה יותר משלושה אנשים, ועכשיו כשאני רואה פה את כולכם ביחד, אז אני רק מבין כמה זה נכון,
אלחנן קלמנזון בן 41 במותו, הותיר אחריו אישה וחמישה ילדים, על קברו נחרט סמל צהל, אבל גם סמל המוסד, שני סמלים שנחרטים יחד בפעם הראשונה בהיסטוריה, ומעידים עד כמה היה דמות מסורה וחשובה. זה מאוד מרגש, זה מטורף כאילו, לראות את כל החיים כאילו שהוא הציל, וזה התקווה כאילו שהוא ישיר, הדרך חיים הזאת. דמכם בדמנו בצורה הכי פשוטה ומוחשית שיכל להיות. אני מרגיש זכות גדולה להיות במקום הזה, בזכות אלחנן. אלחנן הוא זה שהוביל את זה, אלחנן הוא היה לו את המבט, את המסירות. זאת השם, ניפגש כולנו בקיבוץ, שמחה אחת גדולה.